ביקורת לקוח סמוי, אחים שרבני, ציון 10/10. אני מאוד ממליץ, מאוד ממליץ לבוא ולטפל ולתקן ולקנות את כל מה שקשור למערכות השמע ועוד של הרכב שלכם. רמי שרבני הוא אדם מקצוען בסדר גודל שלא הכרתי בשום מקום. צוות העובדים שלו הם נפלאים. הנה למשל אחד מהם עושה לי כרגע את החיישנים עם מסך קטן שלא אפגע בקיר כאשר אני מתקרב לקיר, כי יש לי את מערכת החיישנים עם מסך רק שאני עושה רברס. רמי שרבני, כפי שאתם רואים אותו, אדם מאוד עסוק, אבל בשבילי הוא תמיד ימצא את הזמן. ביקורת לקוח סמוי, ציון 10/10.